מעצר לראשי חמאס. תודה, קרן, ומחר את במשדר מיוחד בעניין. משדר מיוחד, מחר ברבע לארבע, נעביר את ההחלטה בשידור. נהיה איתך. אנחנו רוצים לצרף אלינו את מי שהיה עד לא מזמן, דובר מערך ההסברה הלאומי, אילון לוי, שלום לך. ערב טוב. ואם אנחנו רואים שהסרטון הזה, שהיה ברשותנו כבר חודשים על חודשים, צובר כזאת תאוצה, פותח את מהדורות החדשות בעולם, האם בדיעבד לא היה נכון להשתמש בו הרבה קודם? הוא מהדהד בעולם. אני חושב שיש הרבה חומרים שעדיין כדאי לשחרר. כמובן שזה נושא רגיש מאוד. יש משפחות, בסופו של דבר זה הבנים והבנות שלהם. אבל אין ספק שלא ראינו את כל החומרים מהשבעה באוקטובר. יש עוד חומרים שישרתו היסטוריונים שנים קדימה, וחשוב להמשיך להזכיר לעולם מה קרה בשבעה באוקטובר. אני חושב שזו הייתה החלטה טובה מאוד להודיע מראש שהחומר ישוחרר בשעה 18:00. זה נתן לאנשים את תחושה של דריכות, כולם דיברו על זה כל היום, ואנחנו רואים שזה ממשיך להשפיע ולהדהד בעולם. כן, אבל השאלה שלי אליך, בהינתן שיש כאן סרטון או סרט שהוא ייתכן והוא משנה תודעה, האם העובדה שמשחררים אותו כמעט 8 חודשים אחרי האסון, היא לא בעצם גרמה לישראל, ישראל איבדה הרבה מאוד זמן יקר, הרי המשפחות של אותן חטופות רוצות לראות אותן בחזרה, וזה הדבר הכי חשוב להם בעולם. תראה, קודם כל, הסרטון הזה, עד כמה שהוא מזעזע, אני לא יודע כמה הוא מחדש לנו, כי ראינו עוד קטעים מאותה צנה של החטיפה מזוויות שונות, התמונות של הבנות עם הפנים מוכרות לנו. ישראל לא יכולה לפמפם כל יום החוצה תמונות. אני אתן לך דוגמה מה זה שינה, מה תפס אותי, ומה אני חושב שהיה ניתן היה להשתמש בו ולמנף אותו. שוב, אנחנו אומרים, למנף אותו בסיטואציה איומה, אבל נדמה לי, הרי ויכוח עולמי בשאלה של הפגיעות המיניות, כמה היו פגיעות מיניות, עד כמה זה מבוסס הטענות האלה, הרי עיתוני העולם כתבו על זה לא פעם, ופתאום כשאתה רואה אמירות סקסיסטיות, קשות, כבר בשבעה באוקטובר, ברור שזה משרת את הטענה שלנו, את הקביעה שלנו, שהיו מעשי אונס מצד חמאס לאורך כל הדרך, ופגיעות מיניות אחרות. כמובן, כמובן שזה גם לא העדות הראשונה, ודובר צהל הוציא לא מזמן גם הקלטת טלפון שהשתמשו באותה מונח, סבאיה, שזה למעשה שפחת מין. אני חושב שמדינת ישראל אולי התעוררה קצת מאוחר מדי לדבר על הזוועות המיניות. אני זוכר בימים הראשונים למלחמה, כשהתחלנו בתוך מערך ההסברה גם להבין מה באמת קרה מבחינה מינית, הייתה מעין אי נעימות, האם לדבר על זה, האם זה מתאים, האם לא, כל המדינה הייתה בהלם. כמובן שזה עדיין משהו שמהדהד חזק מאוד, תופס את תשומת לב של העולם, קשה מאוד להתווכח איתו, וכן, אם השאלה הזאת הזה היה לפני חודש, הוא היה מייצר לחץ גם לפני חודש. כן, טוב, אילון לוי, תודה רבה לך. תודה. אנחנו יוצאים להפסקה, ואחריה בין היתר, אחרי פרסום סרטון התצפיתניות, מי השחית את תמונתה של החטופה קרינה ארייב בירושלים, אחותה סשה תהיה איתנו. וגם כוננות סי במשטרה, חשש מהתפרויות במירון, אחרי שאזור ההילולה הוכרז שטח צבאי סגור. כאבא מבוגר לשתי בנות קטנות, אני רוצה לקוות שאני אהיה מספיק בריא כדי ללוות אותן לאורך שנים, לפחות עד החופה. אבל בדיקות גנטיות שעשיתי הראו שיש לי הרבה סיבות לדאוג ממחלות שצפויות לי לקראת הזקנה. אז החלטתי לעשות הכל, אבל הכל כדי לנסות לעצור את הזקנה. ותאמינו או לא, מסתבר שזה אפשרי. מחר הצטרפו אליי בסרט מיוחד למסע ברחבי העולם, שפשוט שינה לי את החיים, ואני מבטיח לכם שגם אתם תגלו שאפשר להישאר צעירים הרבה יותר שנים ממה שכולנו חשבנו. לנצח את הזמן, הערב אחרי החדשות. אני רוצה ללכת לאבא. אמא! אתה בסדר? תקעו לי פה. בכל פעם שאת קונה בסופר,